הבנים מהרצליה בתלבושת הלבנה, משחק מספר 2. מתחילים, כדור ראשון, כחול. מעביר אותו לבן בליט. הנה, לוקח את בלייזר עד הסוף. וזה בן בליט מראה כאן משהו שלא עשה בכלל במשחק הזה. מונואקו. מול ג'יג'יץ'. נאמר על זה, וקולה הכל. תרוצו כמה שיותר, אומר אורן אהרוני לשחקנים שלו, תמשיכו לשלוט וללכת חזק לריבאונד ולדלל את הזוגות הפנויות של שחקני מכבי תל אביב. תודה, וויליאם שם את השתיים שלו, דרק וויליאם. וזה לא מעניין אותו, ההגנה הטובה, כי פה באמת זה סוף שעון, אבל עם יכולת אישית כזאת, הוא מרגיש כל כך בטוח בעצמו, גם מזרוק שלשות. סנדי כהן לזריקה פנויה ומדויקת, סנדי כהן. הוא הרגיש את זה בה, הוא הרגיש שיעזבו אותו ושהוא יהיה פנוי. עלה להוקר, שש שניות נותרו להתקפה. מול וויליאמס, לוקח על השמירה שלו את הזריקה ופוגע קווינטין הוקר. פה אנחנו רואים את השלשה על סוף שעון השעון, עם לחץ של עם יד. הנה באב, עובר אותו, רואה את סנדי כהן, לא יכול להרים משם זריקה. איזה כדור של סנדי כהן לבן בליט, כדור סל כמו בספר של בני הרצליה. אוף התרגיל, אבל פה יש תרגיל הפיק אנד רול הספרדי, לא משנה, במקום חסימה פנימה. כדור נהדר של סנדי כהן שלא מתעקש. פה חדירה ובין שני שחקנים, כדור יפה. קוקר עם ההתקפה, תראו את המהירות של הרצליה טסה, בא פורח מהשומר שלו, און וואקו, בן בליט. וואו, איזה כדורסל. שלשה שישית, שלישית ברבע הזה. וויליאמס על המגרש. חצי התקפה הלכה כבר. סנדי כהן. בא, מרים את זה, וקולע! וואו, איזה שלשה ענקית שלו. מי זה היה לידו? איזה קור רוח. יותר נכון, שחה. עכשיו הוא כבר עם 23 נקודות. הנה הוא מוצא את עצמו שנייה פנוי, משחרר את הכדור, אגב הוא... מעביר אותו עכשיו לסנדי כהן לזריקה מרחוק, הכדור שלו בחוץ, בומביקין עודף. אבל לא לידיים הנכונות, הוקר מסתבך, כן, מתחת לסל, אדואן, פסלמן, אבי אבן. דקה לא טובה הייתה לכם עכשיו, אומר אורן אהרוני, תהיו מרוכזים בהתקפה, שניות אחרונות בשעון תבצעו חילוף, למנוע זריקה של מכבי תל אביב, לא להכריח בהתקפה, סבלנו. תודה, דוסון לזריקה מרחוק, והכדור נכנס. בב מקבל. עוד אחד דוסון, ועוד אחת נכנסת לו, ועוד אחת מקריס באב. מול אבנס. הולך לקרביץ. בן בליט, הנה השתיים, גם עבירה. שמע, איזה כדור. נחמנו כל המחצית הראשונה לבאב. ננלי בינתיים צובר. שולחת עכשיו לננלי עם השלשה. לא נכנסת. דוסון גבוה לכדור חוזר. מאבד אותו, בלייזר. מעניש עם שתי נקודות, פסק זמן אורן אהרוני, רוקע שם. בלייזר, ננלי. זיו מתחת לסל, לעוד שתיים, מכבי תל אביב, לאט לאט. מול ג'ייקוב. ודויק. זיו ממהר, יש לו את דיבר תולומיאו פנוי, הנה הזריקה. והנקודות, ג'ון די ברטולומי. מסתיים, אני חושב שהיא ראויה למשחק שלישי. מגיע. בסדרה הזו הייתה נגמרת 2-0, גור. זו אכזבה עצומה לקבוצה כמו הרצליה, בעונה באמת טובה. תראו את הוקר. אבל אם הרצליה יכולה לנצח את מכבי תל אביב ביד אליהו, זו שאלת השאלות. לא, בשביל זה אתה נלחם כל השנה על יתרון הביתיות. והנה הנתון שפתחנו איתו את השידור, אם אתה זוכר. לא מול מכבי תל אביב, אולי רק במשחק הראשון. לא מול מכבי תל אביב ביד אליהו. אבל בגביע היא הוכיחה שהיא יודעת לשחק גם ביד אליהו טוב. ג'יג'יץ' עם השתיים שלו, מכבי תל אביב תצטרך את אנטה ג'יג'יץ' גור. בערב לא טוב מבחינתו, עם שבע נקודות בלבד. בינתיים הרצליה עם סנדי כהן, יש לו זמן לכוון, לא שומרים אותו. הוא תופר גם את השלשה הזו. את המשחק הבא? לא, אבל אתה יודע, יש שתי הקבוצות, לא, יש פה גם משהו. לא ביטחון לא יותר לא להרצליה ולא אולי כמובן את הכדור האחרון אחרי שהמשחק הזה הוכרע. גבירותיי ורבותיי, אחת אחת
בסדרה בין מכבי תל אביב לבני הרצליה, ניצחון ענק של הרצליה הערב.